ברוכים הבאים לעוד הסרטון החדש של ההיפרפרול. קודם כל, תודה לכל המנויים שצופים בי, אני מעריך מאוד, וגם לכל הצפיות. בבקשה, אני מבקש שכל הצפיות שצופים בי, אני יכול להגיד לכם בוודאות, בכל הסרטונים שעליתי יש 63,000 צפיות. ואפילו לא רבע ממכם אתם נרשמתם לערוץ. אז אני מבקש, כל מי שרואה וראה שירשם לערוץ. בבקשה, אני מתחנן עליכם, בבקשה. ויאללה, בוא נתחיל בסרטון שלנו. כמו שאתם רואים, העליתי גם בסרטונים הקודמים, וגם בסרטון ממש העליתי לפני פרק 20 דקות, אפילו פחות, סתם 5 דקות, 10 דקות, העליתי שסופיה היא לא יכולה לתת, כי העליתי לפני שבת הסרטון שסופיה היה לה שיטה מטורפת, שהיה לה מקנת שהיא כמעט אף אחד לא היה יכול לקרום נזק, ועכשיו מתקנים את זה, זה כנראה היה פאק שלהם, ומתקנים את זה. מה שהבנתי ביום השלישי זה כאילו הפראול הזה, סופיה היא עוד פעם יוכלו לשחק איתה. אני לא מבין, אני חושב שמשהו שאתם רואים, נראה לי החלישו את הדמות החדשה. תסתכלו, פעם שעשיתי ככה זה לא היה עושה ככה, כאילו תסתכלו, איזה, באמת, חלשו את הדמות הזאת, אני אומר לכם ב100%. פעם, תסתכלו, הנה עכשיו, הנה אתם רואים את זה, כמעט לא עושה כלום, רק כשאני מול הפראולר, וזה לא טוב, באמת, אני חושב זה בעיה שלהם, מה זה? תסתכלו, כאילו פעם מה שאני, בוא נראה אם הנה אני אפילו לא פחדתי פה, מה זה השטויות האלה? תקשיבו, הפרולסטארס הזה, לא מבין מה עובר להם בראש. כאילו, מביאים דמות חדשה, אבל הם מחלישים דמות. תסתכלו, פעם זה היה כאילו, הנה, אם אני לא מכוון ממש. טוב, זהו, באמת התייאשתי מהפרולסטארס הזה. מה זה? אני אומר לכם. בוא נראה, רגע, כמה בכלל... רגע, יאללה, בוא נעשה ניצחון הראשון שלנו, זה השני. סלחו לי. אחרי זה אני שם כדור פראולר, ואני חושב אני משנה דמות, באמת, אני לא יודע מה להגיד על פרולסטארס. לא יכול להגיד להם מה להגיד על... תסתכלו. תסתכלו. הנה, עכשיו אני עושה, זה צריך לראות עליהם. מה? זה לא יורד. תסתכלו, באמת. תודה, פעם הראשונה. לא, רואים? באמת, טעות של הפרולסטארס. באמת, אני אומר, הם מחלישים דמות. אתם לא רואים? כי עדיין נרקתי את שתי הדמיות האלה, זה... מה? יש הרקתי? אוקיי. לא. פיו. אוי, דריל הזה יכול להרוג אותי בשניות. מה זה? הנה, אתם רואים? באמת, איזה... באמת, מה זה? לא, אתם רואים? מה אני אומר? זה לא עשיתי... עשיתי משהו טיפשי, למה אני עושה את זה? אני לא מאמין, איך אני למדתי? איך? תסבירו לי. ניצחתי את המשחק הזה, לא מאמין איך למדתי, לא מאמין לכם. וואו. let's go, השלמנו גם מלא משימות. טוב, יש לנו, כמו שאתם רואים, משימה בקרב מכריע, אז אני עדיין אעשה מקרב מכריע. ויאללה, בוא נמשיך בסרטון. אם אתם רוצים שאני אעשה לייבים
שיהיה פה מעל 1,000 לייקים ו200 מנויים, מעל 200 מנויים שיהיה בסרטון הזה ו1,000 לייקים. אם יהיה פה זה, אני אעשה לייבים. ומי יודע, אני גם יכול להשאיר אתכם בחברים, אתם יודעים, במשתמש הדוב שלי שאני אעשה לייבים, אני עוד 2,000 בערך, עוד 2,000, כן? אני 90,000, אני מתקרב ל100,000 בצעדים מטורפים. אוי לא. טוב, עשיתי דבר טיפשי כמו שאתם רואים, לא מאמין. לא מאמין לכם. מה? זה היה מקום רביעי. חששתי לא, כי אני הייתי חתור מטרה על מקום ראשון, אז אפילו לא הסתכלתי על מקום רביעי, חשבתי רק מקום ראשון חתור אצלי. אוי, יורן הוא לידי. יורו, לא יותר. הנה, אתם רואים? זה צריך לפגוע פה, אבל זה לא פוגע פה. אני אומר, לא יודע, הם עשו תנת שהדמות פשוט מפקרת. תסתכלו, דמות מפקרת. מה זה? תרשמו לי בתגובות אם גם לכם זה עושה את זה. באמת, איזה מפקר הדבר הזה. תראו, לוקח לי מלא זמן להרוג, בגלל שאני יורק כאילו צריך לראות ממש עליו. באמת. או זה, לא יודע, פק אצלי, או שתה... לא. טוב, אין סיכוי. מורדס על נאצ'ה אין סיכוי. אפילו, לא ירד לי. 5. אוי לא. 15. ואני צריך להרוג עוד 6 אויבים. איי, באמת. מה אני אגיד? שהשם יעזור לנו. בבקשה, כל מי שרואה את הסרטון הזה, אני מבקש, לפחות תנסו לשמור שבת אחד. תראו, ומי ששומר כמובן שהוא ישמור, אבל מי שלא שומר, בבקשה, תעשו נחת לקדוש ברוך הוא. אפילו שבת אחד, כל הזמן זה יהיה מעולה, אבל אפילו שבת אחד זה מעולה. רשום, אם כל עם ישראל ישמור 2 שבתות, זה סימן של גאולה. אבל לצערנו לא כל עם ישראל ישמור אפילו שבת אחד. אני אגיד לכם במסיבת הנובה, מלא ניצלו, כי הם לקחו על עצמם שמשמרים שבת. אני בטוח שכמה אתם מכירים אותם כזה. מלא ניצלו, כי הם שמרו שבת. לא סתם השבת זה שבת מנוחה וזה בריא ממש. לא סתם. וכמה אנחנו הגענו לעולם הזה, זה הכל כיף יוטיוב והכל, אבל הגענו לעולם הזה כדי לעשות תיקונים. תגידו, זה לכם נורמלי גם, אני כאן בטלפון, אני לא משקר, אתם רואים, אני עושה סרטונים בכללי, אני בטלפון, אבל באמת זה קשה, מה הגענו לעולם כדי כל הזמן לשחק ברול סטארס או דברים, לעלות ליוטיוב על הזמן הטוב שלך? אל תגידו לי, כולכם בוודאות יש לכם ימים שקורסים, ימים שקורסים, אז אתם רואים, ביום השבת זה כאילו אין לך בית הספר, וכאילו אתה, לא, גם שאתה במסך, אתה כאילו בקרב על דואר, בקרב על קביעים, וביום השבת זה שבת מנוחה. כמובן מי שלא שומר שבת הוא לא מרגיש את זה, אבל מי שיש... לא, אני לא מאמין. ראיתם איזה... אני אומר, אני שונא, מה זה?
תרשמו לי באמת בתגובות אם זה פאק אצלי או זה באמת עשו את הדמות הזאת ככה. כי לא יודע, אני חושב זה אצל כולם ככה. אשכרה מתתי. אני שונא את הדמות הזאת, אומר לכם. מה זה? למה עשו? מה זה הדבר הקרוע הזה? תסבירו לי, באמת, מה זה הדבר הקרוע באמת. פעם תסתכלו היטב. פעם, אם הייתי עושה ככה, שדמות ככה, וזה הולך לצד השני. הנה, אפילו אם אני... יאללה, אפשר לערוך אותו. הנה, רואים? אשכרה, אני לא הצלחתי לפגוע פה, עכשיו פקעתי. רואים? הייתי צריך לפגוע פה, זה לא הביא לי לפגוע פה. אשכרה, באמת. מה זה אתה... אוקיי, דבר קרוע, באמת. איך לא פקעתי בספייק? תגידו לי. מה זה? אני עוד השנייה פוחה. מה זה הדבר הזה? מה זה? לא מבין את זה. מה, פרולסטארס בכוונה עושים את דברים שטויות? מה? לא מבין. אוי לא. לא מאמין. איך? וואו. אשכרה, נשארתי בחיים. אשכרה, וואו, אני בשוק. לא, באמת. אני בשוק באמת. טוב, אני כנראה מת. כן, אני מת. אני מת. טוב, מתתי, זה היה צפוי כל כך. שלמתי משימות והכל, אבל כמו שאתם רואים עוד משחק אחד לנצח מחדש, אני מקבל עוד 50, אז למה לא? כמה לעשות שנפתח יותר דברים, יכול להיות שזה לא יתרום לי בכלום, אבל אם יש לנו משימה ואפשר לפתור ואפשר לעשות את המשימה, למה לא? בכל מקרה העונה, אתם רואים איזה דמות מקהילה? אתם רואים מה אני מטפר? אתם רואים מה אני מטפר? מה אני מטפר בתיאור? אוי לא. טוב, אני באמת אגיד, אני שונא דבר כזה. אני לא משקר, אני אומר לכם, בא לי לקלל את הברולסטארס הדפוקים האלה. מה זה? הם רוצים לדמות הזאת. תסתכלו. ואני טוב עם הדמות הזאת. אני הייתי בטופ ארצי, מקום, אם אני לא טועה, 30 ומשהו בארץ. עכשיו אני לא, כי ירדתי. אני איתה יותר מ-2400 במשתמש הראשי, ותסתכלו, באמת, אני אומר עשו לדמות הזאת משהו. אוקיי. שזה לא הכי עוזר לי במשהו פיק. זה עוזר לי לעלות עוקבים, אבל לא הכי דבר הכרחי. בכלל, זה לא במשימה. אבל עדיין ניצחתי ראשון. עוד פעם ניצחנו את זה, וכמו 266, קיבלנו סיכה, עוד סיכה, בוא נראה, נתיר במיוחד, אוקיי. מתאים. מתאים? יפה, קצת שלפים. הופה. נתיר במיוחד. אוקיי. נתיר. אוקיי. בוא נראה את המשימה, איזה... אוקיי, יש לנו מבחר לא רע. אוקיי. יפה. אוקיי. הוא נפתח. מתיר. כמו שאתם יודעים, יש לי אחת למטה. בוא נשמור אותו לסוף. הקטעתי מוקדש ל-500 לייקים בסרטון הזה. באמת. בוא נפתח אותו, הופה. דמות?
הופה, רציתי להקליט דמות ויצא לנו דמות. דמות מפיק, רפס. אוקיי. רגע, מה? מה? שיקליט לי נכון, איך אנחנו סקנו את 39? לא מתאמין, היינו 24. וואו, פה נקבל את המיקרבוקס. פה נפתח 9, אוקיי. 7, 6, 5, 4. מהבהב. בוא נראה, אם יוצא פה סקין, בבקשה. תקיצו בתגובות שיצא פה סקין לצנטרי. אוקיי, לא רע. יש לנו עוד. וואו. 2 סקינים, זה מטורף. אוקיי, לא יצא לנו משהו הסקינים הכי מטורפים, אבל יצא לנו משהו מטורף. יצא לנו בסרטון הזה גם דמות, רפס. תקיצו בתגובות אם אתם רוצים שאני אנסה להעלות אותה